טוב, אז אני בעצם החלטתי לעשות הול 20 מתנות מההורים שלי לכבוד יום הולדתי ה-20. בואו נתחיל. אז כך, המתנה לפי הברכה, אוקיי? המתנה הראשונה הייתה עוגה, כתוב אין חגיגה בלי עוגה, וכמובן שיהיה אפשר גם בלי בלונים, היה כזה בלונים בצורת 20. אז ככה, ועכשיו שאת חוזרת הביתה, החלטנו לחדש לך כמה דברים. 3 ו-4 לשינה נעימה, בעצם זה היה מצעים שהם בדיוק בכביסה, ופיג'מה מדלתא. וואו, טירוף. אוקיי. ו5 לחימום הרגליים. פיזית זה נעלי בית. איזה מגניב. אוקיי, נתקדם. אוקיי. 6, עכשיו שתהיי יותר בחדר, כדאי ורצוי לשים על השולחן. יש פה כזה 2 תחתיות לכוסות. ממש חמודות. ועל זה כדאי לשים כוסות ענקיות לקפה קר. מהמם. ועוד כמה דברים כדי שתהיי יותר יפה ממה שאת גם ככה. 8 זה משהו שידענו שאת רוצה וכאילו מבררת. הם בעצם הביאו לי בייביליס שמלא זמן רציתי. 9, מקווים שהפעם לא תהרסי שנייה אחרי שהבאנו לחדש. בעצם קניתי ברונזר בביוטי קר, ובאותו יום שקניתי אותו הוא נשבר, אז חדש. ו10, הגיע הזמן שתפסיקי לקחת מאמא, זה בעצם פלטת צלליות שתמיד לקחתי לאמא שלי. מהמם. ו11, תמיד את מחפשת ולא מוצאת, אז הנה לך מלאי פרטי. אוקיי, זה קורע. מקלות אוזניים. פיזית, כל פעם שהייתי צריכה, אפילו לא לאוזניים, אוקיי? לנקות מסקרה, לא יודעת, לחטט הנזם עניינים, לא היה. אז מלאי פרטי. ואולי עכשיו תפסיקי לקחת לטליה קליפס. לא היה לי אף פעם משלי, תמיד לקחתי לטליה. וגם כמה פריטים שיעזרו לך בתקופת הלמידה הקרובה. אוקיי, 13, לא בטוח שתשתמשי במטרתו המקורית, אבל בטוח תהני ממנו. זה פיזית סרגל של 50 סנטימטר. ניתן לראות פה את הסרגל של לא עקר. 14, וגם משהו לרגעים שדורשים קצת להירגע. בעצם סקוושי כזה, עושת לחץ. ומשהו שאת אוהבת ויכול לגרום לקצת ניתוק מהמסך. חוברת של שחור ופתור. נדיר. 16, ועוד פריט חשוב. יואו, מה זה היה? אני לא זוכרת מה זה היה. זה היה לפטופ. פיזית. לפטופ. חדש. מוגזם לכל הדעות. סתם, מדהים. וגם את היום הולדת נציין. 17 אחרי שהוגרלת לאוסטריה, מקווים שגם פה תצליחי. זה כבר לא פה, אבל זה היה כזה כרטיסי גירוד של הלוטו. לא הצלחתי. לא 1000, אבל די הרבה. אוהבים מאוד. זה כאילו הם הביאו כזה קופסת נשיקות ענקית. זה גם לא פה. אז יאללה לחיים. 19 זה היה שמפניה. ו20 ויאללה חגיגה. הם הביאו לי פה קופסת כזה
עם מלא ממתקים ושוקולדים. ימי ימי ימי. וואו, ויש גם ועוד אחד לשנה הבאה. שעון חדש זהב. בואו, כמו שרציתי. וזהו. תודה שצפיתם בוולוג, בהול, סליחה. מזל טוב לי.